אתמול הייתי בשיעור יוגה. אחד מהעוגנים של החיים שלי זו היוגה, יוגה קונדליני, שאני לומדת ומתרגלת אצל אילן אשל במתנ"ס של פלורנטין. אילן אשל היא גם חברה שלי כבר יותר מאיזה 10 שנים, וגם המורה ליוגה הכי טובה שפגשתי בחיים שלי, ובשבילי זה הטוב ביותר. יוגה קונדליני זו יוגה קלאסית, שמתרגלים אותה בצורה שונה מהיוגה המקובלת והחדשנית. יש המון עיסוק בנשימה, המון עיסוק בהקשבה לנשימות, בעצירות נשימה ובשליטה בנשימה. אני מאוד אוהבת את היוגה הזו, היא מחדשת לי את הנפש ואת הגוף, והיא נותנת לי הרגשה כלילה וגמישה וצעירה. אחד מהיתרונות של היוגה, יוגה קונדליני, זה שאני מקבלת ערך מוסף. ומה זה אומר? למשל, לפני 10 שיעורים בערך, ממש כמעט מיד אחרי שאימא שלי נפטרה, אימא שלי הופיעה בשיעור. מה זה אומר? יש שיעור ומתאמצים במשך 1.5 שעה, נפשית, פיזית, הכל, ואז יש את השיבאסנה. שיבאסנה זה ששוכבים באופן רפוי לחלוטין על המזרן, וזה סוף השיעור, וזה הפן הזה שאנחנו מחכים לו. והגעתי לשם, לסוף השיעור, לשיבאסנה, ופתאום אמא שלי הגיעה, והעבירה לי איזשהו מסר. אני לא רוצה לשתף את המסר, כי אבא שלי יחפור לי. טוב, המסר היה שהיא תביא לי ילדה, ואז אבא שלי שמע את המסר הזה והתחיל לחפור לי שאני אביא ילד וילדה ולא משנה מה, אבל לא משנה. העניין הוא שאמא שלי הופיעה. היא הופיעה שם, וזה כל כך ריגש אותי. זה בין חלום לערות, בין מציאות לדמיון, והיא פשוט הופיעה שם. ומאותו יום אני לא יכולה להתאפק, אני מגיעה ליוגה ואני עובדת 1.5 שעה ואני מחכה לשיבאסנה, כי אני אומרת, אולי אמא תבוא. אז בפעם השנייה נשכבתי ואמרתי, אמא, התחלתי לבכות, כי כל כך רציתי שהיא תבוא באמת, והיא לא באה לא באמת ולא לא באמת. היא כנראה הייתה בדיוק בחוג פסיפס. בארץ, בעולם הזה, היא תמיד הייתה בחוג פסיפס. אז אולי בדיוק יש להם שמה. ואתמול, שוב, חיכיתי למסר ממנה, והמסר התקבל, והוא הגיע מדויק וחד משמעי. הסבירה לי בדיוק איך ייראה הספר, איזו כריכה תהיה על הספר, איפה היא רוצה שאני אוציא את הספר. אני באמת התחלתי לכתוב ספר על אמא שלי ועל כל מערכת היחסים שלי איתה. ואני מאמינה שכמו שכשאני מדברת על עצמי ועל פרשת השבוע, וזה נוגע לכולם, לא לכולם, אבל זה נוגע להמון אנשים, אז אותו דבר כאן. אני כותבת ספר על אמא שלי, אבל זו אמא, וכל האימהות נולדו מאותו שורש של אהבה אינסופית לילדים שלהם, וזה לא משנה אם הם הצליחו להתמודד בעולם הזה עם ההורות או לא. האהבה של אמא לילד אינה תלויה בדבר, ואת זה אני יודעת מהצד של הילד, לא מהצד של האמא. זו גם תנועה שאנחנו עושים ביוגה, איזה קטע. אוי, השתבח שמו על היוגה. ממש תודה על השיטה הזו ועל אילן שמעבירה אותה בצורה כל כך יפה. אז את התוכנית הזו אני רוצה להקדיש לאמא שלי כמובן, איזבלה בת צביה, זכרונה לברכה, ולאילן, המורה שלי ליוגה, והיא יותר ממורה ליוגה, אז היא האמא של הגוף והנפש שלי. אני עוד אדבר על זה בהמשך, יש לי 4 אמהות, בדיוק כמו בשיר, 4 אמהות. אז תודה רבה לכם על ההקשבה. היום בתוכנית בעצם מה שרציתי להעביר לכם זה מסר חד משמעי וברור, היוגה מחיה נפשות.